באמצע החיים החליטה שמה שהיא ראתה עד היום זה לא חיים. אתה רואה זוגות נשואים שהזוגיות המושלמת, טוב להם, אוהבים, ולפתע משום מקום קמה אישה משתבשת ומחליטה שהיא פספסה הרבה שנים. הלכו לה לפח השנים היפות של הנעורים, ובאמצע החיים בגיל 40, כמו ילדה בת 16 מטופשת, קמה ועוזבת בית, גבר טוב, אבא טוב לילדים, ורוצה לראות חיים. הולכת, מתגנדרת, צובעת את שערה, מקצרת את בגדיה, שסעת מותניים, יוצאת החוצה לרחובות. אימא לשבעה, שמונה ואפילו תשעה ילדים. איזה בושה! הכל מותר היום. מה שפעם היה אסור, הכל היה נהיה מותר. מה שפעם היה מבויש, היום נהיה שהוא מתגאה בזה. מה שפעם היה נורמלי, הפך להיות היום לא נורמלי. וכמו שאומרים הנביאים, עולם הפוך תראה. הגמרא אומרת, עולם הפוך ראיתי. ואתם יודעים מה הסימן לאחרית הימים? שהכל יתהפך בחיים. שהטוב יהפוך לרע והרע טוב. מי שטוב לו ירגיש רע לו, ומי שרע לו מרגיש שטוב לו. מי שיש לו מרגיש שאין לו, ומי שאין לו מדומיין שיש לו. עד כדי כך שכותבת הגמרא הקדושה, יגיע דור שיתהפכו יוצריו ויצוריו. אתה רואה גבר היום שהוא נהיה כמו אישה, ואתה רואה היום אישה שמתנהגת לבעלה או בחוץ כמו גבר. אתה רואה שאנחנו נמצאים בעולם הפוך, בעולם שהכל הפוך בו והכל נהפך בו. אתה רואה עולם שאדם שגדל בבית תורני, בבית עם מוסר וערכים, כל הזמן עיניו הצידה לבחוץ להיות כמו החילונים. ואתה רואה אנשים חילונים גמורים, מקועקעים, עברו את הסרטים הכי זועמים של החיים, בוכים לך. הם רוצים לעשות עוד שיעור תורה. הם רוצים עוד להתקרב למי שאמר והיה עולם. רוצים לקיים ולחטוף עוד מצווה. אתה רואה אותם יושבים בוכים. אומר לי, רונן, איך אני מתקרב עוד טיפה לאלוקים? איך אני משמח את השם? איך אני עושה נחת רוח לבורנו ויוצרנו? איך אני עושה רצון אבינו שבשמיים? אז יש לי קו ונקודה של שמחה, שאני חלק מהדור הזה שהוא דור של הכל הפוך בו, והוא דור של גאולה. רק השאלה מי יגאל ומי יגאל, מי יהיה מגעיל אצל השם ומי יהיה זה שראוי להיגאל אצל השם. זה שלא הפוך בו, זה שלא הפוך לו, זה שנהנה מהקודש שלו, שמעריך את הקודש שלו, שיודע להגיד תודה על הקודש שלו. כי מי שיגאל בדור האחרון, כך כותב הרבי הקדוש הרב עובדיה ברטנורה, והוא כותב שעתידים ישראל להיגאל על ידי דבר אחד, שיהיו אוהבי אלוקים. ככתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. אם קצת קשה לך פרנסה ואתה עדיין אוהב את השם, אם פיתרו אותך מעבודה ואתה עדיין אוהב את השם, אם נפצעת, קשה לך, הגוף כואב לך ואתה עדיין אוהב את השם, אם בעלך זרק אותך, אשתך מזרקה אותך, אם הבן שלך בעט בך, אם ביזו אותך, אם רימו אותך,
אם מקיב לך הקדוש ברוך הוא בלבבך, גם בנפשך, אתה עדיין אוהב אותו. אומר העובד עם ברטנורה, אתה תיגאל. כי עשו הכל שתיגאל ממנו. ואתה חיכית שהוא יגאל אותך מכל העולם המגעיל הזה. אל תישברו. זה הזמן להשתנות. זה הזמן לשנות. גם אם נפלתם ונפלנו, טעינו, היינו שותפים לדבר עבירה, החטאנו, חטאנו, אבינו ופשענו. עכשיו זה הזמן לקום בחזרה. תקומו. כי עם ישראל אנחנו. עם שנופל וקם, נופל וקם, נופל וקם. ואף פעם לא מפסיק ללכת.